אז ככה, זמן זה דבר יקר. אין לי הרבה, ואני מניח שגם להרבה מכם אין. ועם הטכנולוגיות שיש היום, אז בהחלט אפשר להעביר אינפורמציה בכל מיני דרכים לא קונבנציונליות, כולל לעשות הרצאה תוך כדי נהיגה, כי אין לי כל כך ברירה אם זה מה שאני רוצה לעשות. הרעיון בעצם עלה על ידי טבח בשם ברונו אוליברה, ששאל אותי למה אני לא נותן הרצאות. אז חשבתי על זה ואמרתי, אולי זה רעיון טוב, אבל מתי? אז מאחר ופה ושם אני צריך לעשות נסיעות ולקח את הילדים לבית ספר, ויש איזה 20 דקות, 25 דקות בדרך, חשבתי שזה יהיה נכון לנצל את ההזדמנות ולהקליט הקלטה, מה שנקרא הקלטה על הדרך. אולי זה יפור גם לפרויקט, מי יודע. מה שרציתי לדבר היום זה בעצם, שוב פעם, בדגש לטבחים צעירים, שאני אומר טבחים צעירים זה בגיל, בנפש או בניסיון, לא חייב להיות צעיר בגיל, אבל הרבה יש גם טבחים כמו אשר שאיתנו במטבח והוא עושה שינוי קריירה, ומבחינתי זה טבח צעיר. ככה, העולם שאני שייך אליו זה עולם המטבח. עולם המטבח בשנים האחרונות בישראל תפס תאוצה בלתי רגילה. אפשר להגיד שבעשר שנים האחרונות, אפילו 12 שנים האחרונות, מה שקורה פשוט מהפכה יוצאת מן הכלל. אם לפני 10 שנים לא ידעו בארץ מה זה חומץ בלזמי או חומצים למיניהם, לא רק בלזמי, אף אחד, המטבח המקומי היה מאוד עשיר, אבל די שמור בבית לארוחות יום שישי. המסעדות היו די מוגבלות באופיין. האוכל לרחוב היה יחסית מפותח, לא כמו היום, אבל הוא באמת נתן מענה מאוד טעים וטוב. אבל מסעדות כמו שאנחנו מכירים היום זה דבר שלא היה. לא באיכות, לא בסגנון, לא במבחר, ואתם די יודעים על מה אני מדבר, אני חושב. כמו כן גם תוכניות הטלוויזיה התפתחו בצורה מדהימה. פשוט כל תוכנית שנייה היום בטלוויזיה זה תוכנית בישול, אם זה בהפקה של 2 שקלים או בהפקה של 2 מיליון שקלים, זה כבר לא חשוב, אבל הטלוויזיה פשוט עמוסה בחומר שקשור לבישול ועולם הבישול. שלא נדבר על מגזינים, על השולחן שעשה פריצת דרך בערך לפני 20 שנה, אחר כך הגיעו עוד מגזינים, היום כמעט בכל עיתון שמכבד עצמו יש מדור שלם על אוכל, וכל אחד היום בארץ כותב, מבין, כותב בבלוגים, והרשימה עוד ארוכה. אבל מצד אחד התקדמנו מאוד בכל מה שקשור, בוא נקרא לזה, לתקשורת של האוכל, לדיבור על האוכל, אבל דבר אחד אנחנו לא כל כך שמים לב אליו ולא כל כך מטפחים אותו, והוא באמת עקב אכילס, כמו שאני רואה אותו בעולם המסעדנות של ימינו. ואני מדבר על הכשרת טבחים. כל התדמית הזאת של עולם האוכל הוא די זוהר, הוא די מרשים למי שמסתכל בטלוויזיה ולמי שקורא עיתונים. העולם הזה נוצץ לפחות, שוב פעם, על גלי התקשורת. העולם הזה מסקרן, העולם הזה קורץ לכולם, אבל באמת שנכנסים לתוכו עמוק למטבחים, גם למטבחים של המסעדות הטובות בארץ, מגלים שהמצב והתמונה היא שונה לגמרי. ואני מדבר על כוח אדם, הכוח האמיתי שמניע את התעשייה, סליחה, ולא מדבר על השפים שמובילים אותו כרגע, אני מדבר על הדור הצעיר. אני חזרתי ארצה לפני בערך, אני חושב 6 שנים, ארצה, סיבוב שני בחול של 8 שנים, ומאז, מאז שהגעתי, אני חושב שרוב האתגר שלי ביום יום, ולא משנה באיזה מסעדה ניהלתי או קבוצה ניהלתי, היה למצוא אנשים טובים למטבח. אנשים שבאמת זה מה שהם רוצים לעשות, ומבינים שהדרך היא דרך ארוכה ולא קצרה. אחד הבעיות שיש לנו היום במקצוע, ואנחנו לא כל כך מודעים לזה, אף אחד מאיתנו לא ילך לרופא שאין לו איזשהו, לא איזשהו, תעודה רצינית מאיזו אוניברסיטה טובה, או
איזה אסמכתה שהוא באמת רופא. אף אחד מאיתנו, אני מאמין, לא יזמין, לא ילך למוסך שהוא אינו מורשה כדי לטפל לו באוטו, כי הוא חושש שהבלמים שלו לא יעבדו. אבל במטבח, אף אחד לא בודק אם הטבח או השף או זה למד או לא למד. נכון, זה לא כל כך חשוב, אבל הנקודה שאני רוצה להעלות זה שעדיין, עדיין, כל עולם הטבחות הוא עולם מאוד פתוח, מאוד פיראטי. וזה בעצם הסיבה שהעבודה במטבח במשך אלפי שנים הייתה מאוד מאוד פופולרית, מהסיבה שכל מי שחיפש קורת גג, מזון, קצת שתייה ופינה חמה להעביר בה את החורף, ניסה להגיע למטבח. ולכאן אנחנו תמיד מייחסים למטבח כקרש קפיצה למעמד הנמוך מאוד, בתוך המעמד הטיפה יותר גבוה, או לחברה יותר מסודרת, אם אפשר לקרוא לזה. כיום בארץ, ששואלים אותי איך אפשר להיכנס לתחום המטבח, אז נכון, יש בתי ספר, לצערי לא מספיק. לא מספיק, לא, אין מתמיכה של המדינה בבתי ספר ואין בבתי ספר פרטיים. אנחנו מדברים ממש על כמות של 2-3 בתי ספר מאוד מאוד רציניים. ושוב פעם, הכל יחסי. לעומת גם כן כמה בתי ספר ממשלתיים שלצערי הממשלה לא מספיק דואגת להם ולא מספיק מטפחת אותם. רוב הטבחים שנכנסים לענף מאוד מבולבלים, אין יד שתכוון אותם, אם זה ללכת לבית ספר או להתחיל לעבוד במסעדה או לשלב את השתיים, לנסוע לחול, לא לנסוע לחול, את כל האופציות. ובאמת הדילמה היא לא קלה. התמונה גם שהטלוויזיה נותנת לאותם חבר'ה צעירים שרוצים להיכנס לענף לא תמיד משקפת את המציאות, והרבה פעמים מי שנכנס לענף מאוד מאוד מתייאש מהר מאוד, וכי אין תאום בין הציפיות שלו לבין מה שקורה במציאות. וזו בעצם נקודה שמאוד מאוד חשוב להפנים, נקודה שנקראת תאום ציפיות, שהיא גם נכונה בכלל בכללי להרבה דברים בחיים. תאום ציפיות מבן הזוג, ציפיות או מבת הזוג, תאום ציפיות מההורים, תיאום ציפיות מחברים, עבודה ובכללי, שבאמת עוזר לנו בהרבה דברים ביום יום. עולם הטבחות כיום בארץ, אני תמיד מחלק אותו לכמה קטגוריות. יש את המסעדות, יש את אולמי אירועים, יש את בתי מלון, ואני די רואה בהם כגופים שונים לחלוטין, גם בתפיסה, גם באופי עבודה, גם בתמהיל של האוכל עצמו. התפיסה היא שונה די בכולם, ולכן גם הרבה פעמים אני מתלבט שאני מכוון טבחים איך להתחיל, אם זה להתחיל בבית מלון, מסעדה או אולם אירועים, כי גם פה יש הרבה שאלות. פעם, לפני הרבה הרבה שנים, הייתי מאוד נגד בתי ספר. אחת הסיבות שהייתי מאוד נגד בתי ספר, כי שחזרתי ארצה הגיעו אליי טבחים מכל מיני בתי ספר מאוד ידועים בעולם, והתיאום ציפיות שלי מהם ממש לא טעם את המציאות. אני חשבתי ודמיינתי שמי שמסיים בתי ספר כמו שהם סיימו אמורים להגיע עם ידע מאוד מאוד רחב וניסיון, ויוכלו ישר להשתלב במטבח. ופה הייתה הטעות שלי, שאני לא, בזמנו לא הבנתי שבתי ספר בעצם אמורים לתת לתלמיד חומר שייתן לו בעצם שפה משותפת עם אותו שף, אותו סוש שף שהוא אמור לעבוד איתו במטבח. עברו די הרבה שנים עד שהבנתי, שנפל לי הסימון והבנתי את הנושא הזה, כאשר התחלתי ללמד בבית ספר באנגליה בישול, ואז באמת גיליתי והבנתי בעצם מה עושה בית ספר לבישול, הבנתי את החשיבות שלו, והיום אני מוכרח להודות שאני מאוד מאוד בעד בית ספר טוב, מהסיבה הפשוטה שהוא מקצר מעט הליכים, הוא נותן לתלמיד הבנה עמוקה
יותר על מה מדובר כאשר הוא נכנס למטבח. זה לא אומר שהוא יודע לעשות סרוויסים, זה לא אומר שהוא יודע להתארגן ולעשות, להתחיל להפעיל את המטבח, אוקיי? אבל זה כן נותן לו קצת הבנה שאם מדובר איתו על נושאים מסוימים, הוא יוכל קצת יותר מהר מתלמיד שצריך, או מטבח מתחיל לגמרי, הוא יוכל להוציא אותם לפועל קצת יותר בקלות, עם הבנה טיפה יותר לעומק. בכלל, אני חושב שאחד הבעיות, או יותר נכון, אתגרים שצריך לעבור, זה להטמיע בכם, הטבחים הצעירים, קצת יותר את ההבנה של עומק הדברים. כי ככל שאנחנו מבינים יותר תהליכים, זה מאוד מאוד מקל בעבודה, ולא רק שזה מקל בעבודה, זה לדעתי זה גם נותן כלים לפתח יופי של מנות בהמשך והבנת עבודה יותר נכונה. דוגמה, אם אנחנו מבינים את תהליכי התקרשות של חלבון, בוא ניקח ביצה, שאנחנו יודעים שביצה למשל מתקרשת החלבון בסביבות ה-63, החלבון בסביבות 67, לא יהיה לנו פחד, אנחנו נתגבר על הפחד שאנחנו נתחיל לעבוד עם ביצים הלומות בזמן סרוויס למנות מסוימות. כי אנחנו נבין לדוגמה שאם אני שם ביצה הלומה בצ'יפסר והיא מצופה פורי לחם, כמה שהצ'יפסר הוא חם והוא מגיע ל-180 מעלות, בזמן מסוים לא יקרה שום דבר לחלמון אם הוא גורח בפנים, כי עד שהוא יגיע לטמפרטורה של 67 מעלות עובר די הרבה זמן. כשאני מבין את הדברים האלה, אני יכול גם לכוון את צורת הבישול שלי בצורה הרבה יותר נכונה במטבח. אני רוצה לסיים פה את ההרצאה הקצרה הזאת, או את ההקדמה, או את הפיילוט הראשון הזה, שמה שאני אעשה היום, תוך כדי נהיגה, לנסות להסביר לכם הטבחים הצעירים, שמי שכן רוצה להיכנס לענף, וכן רוצה את זה בתור קריירה שהיא באמת יכולה להיות קריירה נפלאה ויפה, קשה, מעייפת, זה נכון, מאוד תובנית, הרבה פעמים שסותרת לפנים ומאכזבת, אבל הרבה פעמים גם מעלה הרבה נקודות אור, זה שקודם כל תבינו למה אתם נכנסים, תבינו מה זה עולם המסעדנות, תנסו לנתב ולהבין איזה דרך או איזה דרכים אפשר לעשות כדי להיכנס לעולם הזה, להבין שגם השפים הגדולים, אוקיי, מתעסקים הרבה מסביב בעבודות, תקראו לזה מה שאתם רוצים, עבודות שחורות, עבודות בנאליות כמו ניירת, כמו קילוף, כמו ניקיון, הצלחות וכל מה שאנחנו רואים בטלוויזיה, השואו הזה מטורף של הבישול והקפצות, הוא חלק יחסית קטן מהיום שלנו במטבח. וכמו כל מקצוע, יש המון המון, חלק גדול מאוד מהזמן, סליחה, הוא בהכנה לקראת הדבר, הביצוע עצמו, אוקיי? והביצוע עצמו, שבמקרה של מסעדה זה הוצאת המנות, הוא זמן יחסית קטן מכל העבודה שאנחנו עושים, עושים במהלך היום. זהו, אני אנסה למקצע יותר את מה שעשיתי היום, אם אני אוכל לשפר את ההרצאות האלה ולהביא משהו קצת יותר קונקרטי וקצת יותר לפי נושאים, אני אעשה את זה. אז בינתיים שיהיה יום מצוין, ממני מיכאל, וזהו, נראה את התגובות שלכם להרצאה הראשונה. שיהיה לכם יום נהדר, מיכאל.